שלום לכולם, מה שלומכם? היום אנחנו מכינים בטטה עברה מאוד טעים עם שמן מטוגן. לקחתי שיס תפוח דמה, מכינים מזה סוג של פירה עם קצת קוביות, ותתקנו אותי. תודה! אז כמו שראיתם, היה לי שיש תפוח דמה, שהכנתי מזה סוג של גרגרים כאלו, פירוי כאלה, לא כמו פירה שלנו, אבל ככה. ראשון מכניסים בפנים חצי כפית של גרגרי חרדל. מהקים עד שהם מתחילים להתפוצץ. עכשיו אתם רואים, הם מתחילו להתפוצץ ככה. אם אין לכם חרדל גרגרים, אז לא צריך. בסדר גם לי. בדיוק זה הזמן אני מוסיפה רבע כפית של תומן שיר, ובדיוק עכשיו זמן זה מוסיפה בפנים ג'ינג'ר, צ'ילי ופטסום, שהכל חתכתי. אני לא קצת בבשל, עכשיו אני מכניסה בפנים כוסברה, ואתם שמעתם, זה ג'ינג'י בדיוק נכנס, כולי תמיד, זה קורקום. רבע כפית, לא הרבה, עוד פעם, רק רבע כפית. ועכשיו, חצי כפית, אף כתום. וחצי כפית, של אבקת כוסברה. זהו, לא מוסיפה כלום. זה רק את השלושה, אפילו לא פפריקה אדומה, או חריפה, או מתוקה. למה? בגלל כי הוספתי לפנים צ'ילי ירוק, הוא מוסיף מספיק חריפות. עכשיו זמן הגיע להוסיף בפנים כל הפירה, סוג של פירה שהכנו בפנים. לא להתכמסם, להכניס הכל בפנים. זה הזמן עכשיו. כמו שאתם רואים, לא סיר. תראו, יש לי פה לעים. לא חצי, רבע. זהו, מוסיפה לא הרבה, ממש סטנית, בשביל שיש תפוח דמה שלנו. זהו, דציל. מה עושים עכשיו? עושים הכל יפה, מיץ, מרבבים, כמו שצריך, והמילוי לבטטה ורה מוכן. זהו, זה נהיה מיקס, לסגור את הגז, ועכשיו להכות עד שקצת זה יתקרר. כמובן, אבל תמשיכו לעשות מיקס טוב. כל הטעמים נכנס בתוך התפוח אדמה. אז הנה, זה מוכן. בדיוק ככה. עכשיו אנחנו מכינים מזה עיגולים. לקחתי מים בקערה, הנה הוא פה. קצת שמתי ככה. לוקחת עכשיו את התפוח אדמה והכל. עכשיו אתם צריך להחליט איך אתם רוצים לאכול, זה כזה קטן או יותר גדול. לפעמים נגיד ממהרים, אין זמן ואין הרבה כוח ויש מלא בישולים, מלא אורחים, אז כמובן רואים? עושים כזה גדולים. אתם רואים? זה הקטן, זה הגדול. אז משהו בא לכם.
וזה קמח חומוס. אתם יכולים לקנות בחנויות הודיות בארץ. רבע כפית בייקינג סודה. ורבע כפית מלח. מיקס איט. עכשיו זה מים. בוא נראה, לקחתי כוס כזאת. נוסיף. כמובן, עכשיו מאוד חשוב לשים לב. זה לא יהיה נוזלי מדי. רואים? זה קצת סמיך. נראה לי עכשיו איזה שתי כפיות מים. 1, 2. That's it. בוא נראה. זה המצב. ככה. זה משהו מים נשאר מכוס אחד. בשביל כוס וחצי לקחנו את הקמח. כולם התחילו לעשות ריקודים בפנים, התחילו להסתובב לבד, יש להם מקום עוד, ואני חושבת שזהו. תודה בייבי.